היי, כאן נועה ושרית מסטודיו Y Design, סטודיו מתמחה בעיצוב פנים חכם למשפחות וזוגות. היום אנחנו נראה לכם איך לתכנן נכון וחכם את חדרי השינה שלכם. מיד אחרי הפתיח. בדרך כלל כשקונים דירה חדשה או משפצים את הבית הקיים או דירת יד שנייה, נכנסים לאיזשהו מקום שלא יודעים איך לתכנן את חדרי השינה. חדרי השינה לא מקבלים מספיק תשומת לב כמו שהם צריכים לקבל, ואז יצא הרבה מצבים שחדר השינה פשוט לא עובד נכון, משהו שם לא נוח, משהו שם לא נעים. למשל, הרבה פעמים אנחנו נכנסות לחדר ואנחנו רואות ארון שנמצא ממש מולנו בכניסה, או מיטה, או דברים שיש להם הרבה מאוד נוכחות, והרהיטים פשוט מרגישים שהם לא ממקומים נכון. הם תקועים לנו בדרך הכניסה שלנו לחדר, הם סוגרים לנו את החלל ודוחקים אותו, במקום לפתוח אותו. זה לא צריך לקרות. בחדר אנחנו צריכים להרגיש שיהיה מרחב ופתיחות, ושיהיה לנו פשוט נעים לשהות בו. יש דרך לפתור את זה, וזה מתחיל כבר עכשיו בשלב התכנון. הרעיון הוא לשאוף לרבע את החדר, או באמצעות תכנון, או באמצעות של שילוב והעמדת הרהיטים של החדר. באמצעות התכנון אפשר ליצור נישות עבור הארון, כך שהארון לא יהיה בולט באמצע החדר. אפשר גם להרחיק את הדלת מהקיר, ואז אפשר לאחסן את הארון ממש מאחורי הדלת, כך שהחדר ירגיש מרווח ומואר. אם יש לכם חדרי שינה שהם צמודים אחד לשני, אפשר לייצר איזשהו קיר זיגזג ביניהם, ולאחסן בכל נישת הארון שמתאים לכל חדר. בעזרת הריהוט אפשר גם כן לנסות להמשיך לרבע את החדר ולעצב אותו ככה שיהיה יותר פתוח ומזמין. למשל, למקם את הארון בחלק הצר ולא הארוך של החדר, ככה שיהיה יותר ריבועי. מיטה לא צריכה להיות מול הכניסה של החדר, וכנ"ל גם ארון. אלו רהיטים עם הרבה מאוד נוכחות, ואנחנו לא רוצים להיכנס אליהם. אנחנו רוצים לפתוח את החדר ולא להיכנס לתוך רהיט. ולכן אנחנו ננסה למקם אותם ככה שלא יהיו בתוך הכניסה של החדר. אם אהבתם את הטיפ שלנו, אתם מוזמנים לעשות לנו לייק ולשתף בכל הרשתות החברתיות. אם חשוב לכם לעצב את הבית בחוכמה ומחשבה תחילה, אנחנו מזמינות אתכם להיכנס לקישור שנמצא מתחת לסרטון הזה, ולקבל את סדרת הסרטונים שלנו במתנה לעיצוב פנים חכם. אז נתראה שם, ביי! ו... סרטון שלנו. לא! תקדם.